כן, בסייעתא דשמיא אנחנו מתקרבים ג' בעומר. יום הילולת רבנו שמעון בר יוחאי, המאור הגדול כפי שנקרא בזוהר הקדוש. היום קצת נדבר בעזרת השם. כן, הספר הזה, תזכה לנזבות. היום קצת נדבר בעזרת השם על מנהגי היום הזה, למה לכאורה אנחנו נוהגים בו שמחה, וכל הדבר הפלא הגדול הזה שהולך וגדל משנה לשנה, מאות אלפים שמגיעים להר מירון, לכבוד רבי שמעון, מאיפה יצא המנהג הזה, ממתי התחיל, ובכלל, איך זה עומד בקנה אחד עם מנהגי האבלות שאנחנו נוהגים עד ל"ד. אז ככה. קודם כל, הגמרא במסכת יבמות, בית עמוד שני, שם הגמרא ידועה, מביאה ש12,000 זוגות תלמידים, 24,000 תלמידים עלו לרבי עקיבא, וכולם מתו מפסח ועד פרוס עצרת, והיה עולם שמם מן התורה. וידוע שלדעת השיטה העיקרית, יש בזה הרבה דעות, אני לא אכנס לזה, זה לא הזמן כרגע. שיטה עיקרית, כמו שמרן מביא בשולחן ערוך בסימן תצ"ג סעיף ב', כדעת המאירי שמה בגמרא, כן, שמעיד, המאירי על חידושיו על הגמרא בסמ"ך ב' עמוד ב' ביבמות, שהוא מעיד שראה בכתבי יד שביום הזה בל"ג מהעומר פסקו תלמידי רבי עקיבא, ל"ג זה יוצא תמיד בחי בהייר, חי. רבי שמעון היה צדיק חי, ולכן ביום הזה פסקו תלמידי רבי עקיבא למות, ולכן זה נקרא יום של שמחה. אמנם מהמנהג הזה עדיין אין קשר עדיין ליום ההילולה לרבי שמעון, לכן עדיין זה יום של שמחה. היום הזה אנחנו לא מתענים, נהגו ישראל עולמו בתוכנון ועושים אותו יום של שמחה. אף על פי שלכאורה לדעת מרן אנחנו ממשיכים מנהגי אבלות עד ל"ד ביום, כן? לא צריך לחכות עד מוצאי ל"ד בלילה, כי מקצת היום ככולו, ככה אנחנו אומרים במנהגי אבלות, זה הלכה לכולה, תמיד באבלות, במקטע האחרון של ימי אבלות, תמיד, היום האחרון הוא יהיה מקצת היום ככולו, די כדעת התרומת הדשן שהוא מקצת היום ככולו, ולא מקצת הלילה ככולו. אנחנו לא פוסקים כדעת הרמב"ן, שהרמב"ן רוצה לומר שאפילו מקצת הלילה ככולו, אלא לא, מחכים כל הלילה, מגיע היום, מקצת היום ככולו, ומתירים את מנהגי האבלות. אז לכאורה קשה. אם כדעת מרן שפסקו תלמידי רבי עקיבא למות בל"ג, אז למה אנחנו נוהגים מנהגי אבלות עד ל"ד, כמו שמרן בעצמו מעיד וכותב? לא מסתפרים עד ל"ד בבוקר, אז למה שיסתפרו בל"ג? כדעת הרמ"א, לדעת הרמ"א כבר בל"ג מותר להסתפר, מותר להתחתן, אלא מותר לספרים מגדים, עיקר המוות פסק בל"ג. אמנם היה עוד קצת תלמידים שהמשיכו ונפטרו, כן, עד ל"ד. עדיין לא הודיעו כמו למלאך המוות שקיבל בביפר שהוא צריך להפסיק, שהמלאכה שלו נגמרה, ולכן עוד טיפה נפטרו, ולכן יש עדיין קצת מנהגי אבלות, אבל בפועל העיקר פסקו בל"ג. כן, זה טעם ראשון. טעם שני, למה יש לנו בל"ג מנהג של שמחה, למה נוהגו ישראל בל"ג העומר לשמוח מאוד? אז כותב הפרי חדש, היה גאון עולם, הוא כותב שמה בסימן תצ"ג, שביום הזה התחיל רבי עקיבא ללמד את התלמידים החדשים. אלו תלמידים החדשים, כמו שהגמרא מביאה שם ביבמות, שהיה העולם שמם מן התורה עד שהלך רבי עקיבא לרבותינו שבדרום. למה נקרא רבותינו שבדרום? שכבר היו תלמידי חכמים, הלך אליהם רבי עקיבא ולימד אותם תורה, והם העמידו את עולם התורה מחדש. כל מה שיש לנו היום, זוהר, גמרות, משניות, הכל זה מאותם 5 תלמידים. מי האמנו 5 תלמידים? רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי, רבי יוסף ורבי אלעזר בן שמוע. אלו אותם 5 תלמידים שהעמידו את עולם התורה. סתם משנה, מי זה סתם משנה? רבי יהודה הנשיא מחבר המשניות, סתם משנה זה רבי מאיר אליבא דרבי עקיבא. זה היה הכוח של אותם 5 תלמידי חכמים. דרך אגב, מצאנו כתוב באחד הספרים שאותם 24,000 תלמידים שנפטרו היו גדולי עולם, לא היו פחותים. הקטן שבהם היה כמו הגדול שב5 תלמידים החדשים, ואף על פי כן אפילו הלכה אחת אין לנו מהם, שום הלכה אין לנו מהם, וקטנאים היו גדולי עולם. זה לא פשוט. הלכה אחת מכל אותם 24,000 תלמידים לא נשאר עליה היום. מישהו יודע הלכה מהם? איזה מעשה? משהו? שם אחד מאותם 24,000 תלמידים? אף אחד לא מכיר, לא שמע מהם שום דבר. זה לכאורה נראה כפלא. שום דבר לא נשאר מהם. מעולם לא מוזכר בתלמוד איזה אף שמוע ואף הלכה משמם. ולעומת זאת, 5 תלמידים החדשים, תעשו השוואה. 24,000 מול 5. כמה תורה יצא מה5 האלו? כל העולם של התורה זה מהם. סתם משנה רבי מאיר אליבא דרבי עקיבא, ספרא סדר עולם רבה, כל הספרים האלו מחיברו. רבי יהודה, רבי יוסף בן חלפתא, רבי שמעון בר יוחאי, כל התורה זה מהם. ולכן
השאלה הזאת צריך לעמוד עליה. איך יכול להיות דבר כזה שחמישה תלמידים כל התורה שלנו נמצאת? ואילו 24,000 תלמידים שהיו גדולים לא פחות מאותם 50 שנפטרו מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. אין לנו היום אפילו הלכה אחת קטנה, אפילו לא מעשה קטן. אפילו שם של אחד התלמידים, שם אחד אנחנו לא יודעים. אלא, מכאן אמרנו להוכיח מה זה הכוח של ההתמדה, של אדם שלא מתייאש. ואיפה שאדם מגיע אליו נקודת הייאוש ודווקא שם הוא לא יתייאש, משם יצא לו הכי ברכה לחיים. רבי עקיבא אחרי 24 שנים, הוא מביא 24,000 תלמידים, התחיל ללמוד תורה בגיל 40. היה קשה לרבי עקיבא הדבר הזה. כתוב בספרים אחרי שהוא חזר אחרי 24 שנים, הוא לא חי הרבה זמן עם רחל. מלא היה נשאר לו רחל, אישה צדיקה, גם היא נפטרה מיד. לא נשאר לרבי עקיבא כמעט שום דבר. אני חושב שאם רבי עקיבא היה אומר, טוב, אני את שלי עשיתי, עכשיו אני פורש, שמישהו אחר ילמד תורה. מה עשיתי? איך אני הנוסח, מנה בתרה? מה אני יכול לעשות? 24,000 תלמידים. העולם היה מהיר בתורה, וכולם נהרגו. מה אני עכשיו אעשה? רבי עקיבא לא אמר כך. אמר נהרגו, אני אתחיל מההתחלה. בן כמה היה רבי עקיבא באותו זמן? היה מבוגר מאוד, היה כמעט בן 70 רבי עקיבא. אמר לו, אני אתחיל מחדש. הלך לדרום והעמיד את התורה מ5 תלמידים חדשים. לכאורה בסברה שלנו מה היינו אומרים? אם 24,000 תלמידים לא יצא מהם תורה, אז מ5 כמה כבר יצא? לא. אמר ברור עולם זה מסירות נפש, הלכת ועשית מחדש, דווקא מהם יצא כל עולם התורה. ודרך אגב, כל השורש של כל הדבר הזה זאת רחל. רחל היא זאת שעשתה את רבי עקיבא. אם לא היא, אין רבי עקיבא, אין רבי שמעון בר יוחאי, אין רבי מאיר. כמה כוח גדול יש לו אותה אישה. נחזור לעניין שלנו. אז כמו שכותב הפרי חדש, שבאותו היום התחיל רבי עקיבא ללמד את התלמידים החדשים. עוד מצאנו, מביא הכף החיים סופר, שמה בסימן תצ"ג, עוד כבב. מביא בשם ספר שער הכוונות למערכו הקדוש בשם רבנו הארי, שביום הזה שמח רבי עקיבא את תלמידיו. ביום הזה רבי עקיבא הסמיך אותם. לא רק התחיל ללמד אותם, כמו שכותב בפרי חדש, אלא הוא הסמיך אותם, שמח אותם אותו יום. בשיעור הקודם הרחבנו בזה, איך זה עומד עם הסתירה שידוע רבי יהודה בן בבא, הוא זה שהסמיך את רבי שמעון וגם את רבי מאיר, עשה מסירות נפש גדולה, אלא יש את ההסמכה הקטנה והסמכה יותר גדולה, אחרי זה שתה עם רבי יהודה בן בבא. לא נערך בזה כרגע. עוד טעם, שזה הטעם שמאוד קשור לרבי שמעון, שביום הזה רבי שמעון נפטר. רבי שמעון נפטר ביום הזה. אמנם הדבר הזה לא מוזכר מכל השיטות, כמו שהערכנו בזה. הרבה מאוד מגדולי ישראל אומרים היה ולא נברא. לא מוזכר באף מקום שרבי שמעון נפטר בל"ג בעומר. לא כתוב ככה לא בזוהר ולא במדרשים ולא בתלמוד, אלא ככה המנהג לומר שרבי שמעון נפטר בל"ג לעומר. יש בזה מחלוקת גדולה. איך שלא יהיה, ודאי שרבי שמעון ביום הזה זה יום ההילולה שלו וזה יום ששמחה, ככה מנהג ישראל. לכאורה המנהג הזה לא מצאנו אותו, חיפשתי אותו בספרות, ספרי מסעות מאוד ישנים, לא מצאנו מנהג כזה בתקופה של שנים עברו, לפני 500 ו-600 ו-700 שנה, שנהגו לעלות לרבי שמעון. זוהר, מדרשים וש"ס, מאן דכר שמע. אלא הניצנים של המנהג הזה לעלות להר מירון, מצאנו בשער הכוון, בעץ החיים, שם הוא כותב בדף פ"ז. תהיינו שמה, הוא מביא שרבנו הארי היה נוהג לעלות את הבן שלו בל"ג לעומר, היה לוקח אותו ועושה לו תגלחת, מה שהיום ניקח חלקה. אין איזשהו מקור, וזה לא דבר שהוא חובה או מצווה, כמו שאומר הרב מוצפי, אלא הוא מנהג ישראל לעשות את הדבר, לעלות לצדיק, לעשות תגלחת בגיל 3, ומעלים אותו לצדיק כמו לרבי שמעון, ושם מכוונים לכוון את מצוות התקיפו פאת ראשיכם, מקיפים את הילד, וזה לכאורה נראה כניצנים למנהג הזה. ברור שאם ילד עדיין יש לו, מפריע לו השערות בגן, יש לו קינים, כן, זה אין מצווה להשאיר את השערות עד גיל 3, אפשר גם לגלח לפני זה. טוב, איך שלא יהיה, ודאי שיום פטירת רבי שמעון זה יום מאוד מאוד גדול. ידוע שאת ההדרה רבה שנאמר בפרשת נשוא, הוא חיבר עם 10 התלמידים הגדולים שלו, 9, הוא היה משלים ל10, זה היה בנו רבי אלעזר, רבי אבא, רבי יהודה, רבי יוסי בן יעקב, רבי יצחק, רבי חזקיה בן ברב, רבי חייא ורבי יוסי בן חלפתא ורבי יסע. אלה היו 10 שחיברו את ההדרה רבה. רבי שמעון הוא זה שאמר, רבי אבא כתב. ושם במעמד הזה של ההדרה רבה, מה זה ההדרה? ההדרה זה גורן, חצי גורן, היו יושבים במעגל והרבי שמעון מלמד אותם. בהדרה רבה נפטרו 3. כמדומני זה היה רבי חזקיה, רבי יסע ורבי יוסי ברבי יעקב. כן, ככה כמדומני 3 שנפטרו, נשארו 7. להדרה זוטה, ואיתם היה רבי שמעון מלמד אותם את סודות התורה שלו, שמעתן אוזן מהר סיני, דברים נפלאים מאוד. גם נשמת רב אמנונה סבא ורבי פנחס בן יאיר ירדו לשמוע אותו, והיה משה רבנו גם יורד איתם, והחברה היו מזדעזעים כששמעו את הדבר הזה. והיה עמוד אש
עד לב השמיים יוצא מביתו של רבי שמעון. זה לא הייתה אש רגילה, זה הייתה אש לקדושה, כל מי שהיה ראוי היה נשאר, מי שלא היה אש הזאת הייתה אוכלת אותו, לא היה יכול להישאר שמה, ונשארו רק אותם 7 תלמידים, והיה רבי שמעון מלמד אותם תורה, עד שרבי אבא, זה שרק רבי אבא היה לו אישור לכתוב את דברי התורה האלו, מעיד שהוא לא יכלו להסתכל בפני רבי שמעון מפני האור הגדול שיצא מפניו, והייתה האש הזאת מקיפה את כל הבית שלהם. כן, אז למאן דאמר שרבי שמעון נפטר ביום הזה, לכן נהגו לעשות ביום הזה מנהג של שמחה, ולעלות לעשות כבוד לרבי שמעון. אנחנו אמרנו עוד דבר, לכאורה גם רבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון, למה לא הולכים ועושים לו הילולה? אפילו לא אנשים לא יודעים את תאריך הפטירה של רבי עקיבא, למה דווקא זכר רבי שמעון? אלא ודאי שרבי שמעון, כמו שתכף נרחיב, הוא היה בצער המערה, 13 שנה ישב במערה ועסק בתורה, וכל העוסק בתורה בסתר, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו בגלוי. מי יכול ללמוד 13 שנה בתנאים כאלו? היה מוריד את הבגדים שלו, יושב קובר חצי גופו באפר, מותר, אין לי בורא את הרבע, כמו שקיים עליהם בשולחן ערוך. ולכן אמר בורא עולם, אם אתה למדת תורה בסתר 13 שנה, אני אפרסם אותך בגלוי. לכן הוא זכה מה שאף אחד לא זכה, והיום הוא מאוד מאוד מפורסם. תלכו לרבי שמעון, המקום שמה זה בין שתי האתרים שיש בהם הכי הרבה תיירות בארץ ישראל. מקום ראשון זה הכותל המערבי, מקום שני זה ציון רבי שמעון בר יוחאי, מקום שלישי המצדה. כן? אז זה זכר רבי שמעון, 365 יום בשנה, 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, אתם תהיו שם, תראו אנשים עוסקים ומתפללים ועוסקים בתורה לכבוד רבי שמעון. למה? כי הוא ישב במערה מידה כנגד מידה, כמו שמצאנו במסכת סוטה בדף ז' בדף ח' ועוד הרבה פעמים בש"ס, שמידה כנגד מידה זה חלק מהנהגותיו של בורא עולם, כמו שמצאנו גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים. בתורה לגבי סוטה מידה כנגד מידה, בכתובים עם שמשון ובנביאים עם אבשלום בנו של דוד המלך שנתלה בשערותיו. מידה כנגד מידה לא בטלה מן העולם. כן, עוד מצאנו בספר נחלת אבות, זה המעשה מאוד מפורסם, איך רבי שמעון נולד לעולם. המעשה הזה לא כתוב בספרים הקדמונים מאוד, לא מדרשים, זה לא נמצא גם לא בש"ס, אלא יש ספר נקרא נחלת אבות, הוא מביא שם שהוא ראה כתוב אביו של רבי שמעון יוחאי ידוע היה משבט יהודה, כך הוא מצא כתוב, ככה גם מביא רבי יחיאל בסדר הדורות. הוא היה מגדולי הדור, והיה מגדולי הדור הכוונה בכבוד, היה עשיר נכבד וקרוב מאוד למלכות, כמו שמוכח בתלמוד. ואשתו של יוחאי היה שמה שרה, גם הייתה מזרע הנשיא, מזרע הלל, וידוע שהלל גם היה מזרע דוד המלך, משבט יהודה. ותהי שרה עקרה, שרה לא היה לה ילדים. וכשראה יוחאי שעברו הרבה שנים, למעלה מ10 שנים, היה בדעתו לגרשה, והיה דבר ממש בצער גדול. שרה ידעה את זה שבעלה כל הזמן חושב אולי אני אגרש אותה, היא הבינה שהוא רוצה לגרש אותה, והדבר הזה שבר אותה מאוד, הקשה עליה, והיא החליטה שהיא עכשיו תלך תתפלל, כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות בל"ב עמוד ב', אף על פי ששערי מי שנחרב בבית, אמר רבי אלעזר, מי שנחרב בית המקדש ננעלו שערי תפילה, ואף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. התפללה בבכיות, ואותו לילה יתהלל ראש השנה, והיא בלילה ההוא והיה חלום, יוחאי חלום. הוא נמצא בחלום באיזה פרדס אחד גדול, בפרדס הזה יש אילנות טובים ומתוקים שעושים הרבה צל והרבה פירות, וגם בפרדס הזה יש אילנות יבשים מאוד שאין להם שום לחלוכית של החוט, ממש עץ מת. והיה מלאך אחד שם אדיר וגדול, בעל כנפיים, הולך ומסתובב שם בגן הגדול הזה עם משפך ומשקה את האילנות היבשים, וכל אילן שהוא משקה אותו מיד היה פורח ומוציא פירות, ואילן שהיה מדלג עליו היה נשאר איכשהו ככה. הוא בחלום מבין יוחאי שהאילן הזה שמיד מגיע אליו המלאך זה האילן ששייך לו, והמלאך מסתכל עליו, על האילן הזה, ומתעכב ולא משקה אותו. הוא פתאום מוציא מתחת הכנף שלו קערה קטנה עם טיפה מים, ממש קצת מים, ומשקה את האילן הזה מהקערה, לא מהמשפך הרגיל, מהקערה משקה את האילן. ואיך שהוא משקה את האילן, האילן הזה הולך וגדל ופורח יותר משאר כל האילנות שבשדה, ונהיה ראי זה לפלא בעיניו. הוא התעורר בבוקר, מיד לקח את אשתו והלכו לרבי עקיבא. רבי עקיבא אותו זמן היה גדול הדור, וסיפרו לו את החלום. אמר להם רבי עקיבא, החלום פשוט, הפתרון פשוט. אחד הוא, החלום והפתרון. האילנות האלו שאתם חלמתם עליהם, זה מראה על הפוריות שהקדוש ברוך הוא נותן לבני הזוג, על הילדים שיהיה להם. וכל אילן כזה זה מסמל בעצם את בני הזוג, ואילן יבש בלי פירות זה שבני זוג בלי ילדים,
שלא יהיה להם ילדים חס ושלום. וכשהאילן מוציא פירות והאילן פורח, זה אומר שבני הזוג יקבלו ילדים, וכפי יופי האילן כך יהיה יופי והצלחת הילדים. אמר לו, אז הבנתי ככה שהאילן שלי גם ברוך השם התחיל להיות לנו ילדים. אמר כן, אבל לא הבנתי עדיין למה לכל האילנות כולם הוא השקע אותם ממשפך, ולאילן שלי, ככה שואל יוחאי את רבי עקיבא, באילן שלי הוא לא משקע את האילן מאותו משפך, אלא מוציא מתחת הכנף שלו איזו קערה קטנה ומזה משקע את האילן. ולמה ככה? אמר לו רבי עקיבא, תדע לך שמשמיים נגזר שלא יהיה לכם ילדים, וכך היה הגזרה היא, אלא ששערי דמעה הופכים את הגזרה, ואשתך בכתה ובכתה, בורא עולם אסף את כל הדמעות, ושזה הגיע למכסה שיכולה להפרות את האילן, אסף אותם והשקע בדמעות של האישה שלך, של שרה, השקע את האילן הזה. ומהדמעות, לכן הוא לא לקח מהמשפך הרגיל, כי מהמשפך הרגיל לא היה מספיק, לא היה זכות, אלא לקח מהדמעות של אשתך, ומזה נולד רבי שמעון בר יוחאי. תראו איזה פלא גדול. אם אישה תתפלל בדמעות שיהיה לה בן שיאיר את עיני ישראל בתורה, יכול להיות שיהיה לה בן כמו רבי שמעון בר יוחאי. אם לא הייתה בוכה שרה, לא היה רבי שמעון בר יוחאי בעולם. אם לא היה רבי שמעון בר יוחאי בעולם, כל העולם היה שמם מתורה. מה היינו עושים בלי רבי שמעון בר יוחאי? העולם היה נחרב. וזה הכוח של הדמעות, זה הכוח של התפילה. כן? עוד, הגמרא שמה, המעשה העיקרי על רבי שמעון, שזה מה שהביא אותו לעיקר גדולתו בתורה. הגמרא בשבת בל"ג עמוד שני, דרך אגב, גם מתחילת המסכת אני ספרתי, יש הפעם ה-33 שמופיע רבי שמעון, זה באותו מעשה. הוא נפטר בל"ג בעומר. המעשה נכתב בל"ג עמוד ב' מתחילת המסכת, מסכת שבת, עד דף ל"ג יש השם שמעון, רבי שמעון בר יוחאי. אם נוריד את רבי שמעון בן אלעזר, שהוא לא קשור, אלא רבי שמעון בר יוחאי או רבי אלעזר ברבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו נראה 33 פעמים רבי שמעון. הפעם ה-33 זה בל"ג בדף ל"ג עמוד ב'. גם דרך אגב, באותו נפטר הרמ"א, רבנו משה איש הרל"ה שהיה קודש קודשים, הוא נפטר בגיל 33 בל"ג, 33 לעומר, וגם הוא חיבר 33 ספרים. אז גם אותו יום שאנחנו בעצם חוגגים את הילולת רבי שמעון בר יוחאי, זה גם הילולת הרמ"א הקדוש. טוב, שם הגמרא מספרת בגמרא מסכת שבת שיום אחד ישבו שלושה גדולי התנאים, רבי שמעון, רבי יוסף ורבי יהודה, וישבו ודיברו על המלכות. תמיד שכתוב מלכות, סתם מלכות, זו רומי, רומי הרישה, מלכות רומי. והיה רבי שמעון, רבי יהודה משבח אותם, את המלכות. והיה אומר רבי יהודה, כמה נעים ההסן של אומה זו. תקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות. רבי יוסף בן חלפתא שתק. אלו היו מהחמישה תלמידים של רבי עקיבא. רבי יוסף, סתם רבי יוסף בתלמוד, זה רבי יוסף בן חלפתא, שתק. נענה רבי שמעון ואמר, אלו, ומה נעה? רשעים ארורים. כל מה שתקנו לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים להוסיף בהם פרוצות, וחצאות ליטול בהם, לעדן בהם עצמם. קשרים למה תקנו? לבוא אלינו לקחת מכס. ומה רשעים ארורים? היה ביניהם יהודה בן גרים. תכף אנחנו נעמוד מי היה יהודה בן גרים. וסיפר דבריהם, כן, ונשמעו למלכות. תכף אנחנו נרחיב במה שעשה יהודה בן גרים, נראה מי הוא היה, ולמה הוא סיפר דבריהם, והאם הייתה לו כוונה להזיק. מיד אמרו המלכות, כן, הדברים שאמרו נשמעו למלכות. אמרו, יהודה שאילה יתעלה. לכן נקרא רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום. כי זה בעצם מה שהגמרא פותחת. למה הגמרא מביאה את כל המעשה הזה? שורה לפני זה. ומה עיקרו לראש המדברים בכל מקום? שם הגמרא אומרת, זה רבי יהודה. עוד מעצינו בברכות בדף ס"ג שרבי יהודה בר אילאי נקרא ראש המדברים. אמרנו רמז, הגמרא בברכות בדף ח' אומרת, לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ, אל תקרא שמות אלא שמות. מכאן שהשם של האדם גורם, לכן נקרא רבי יהודה בר אילאי. לכן המלכות אמרה, יתעלה, נעשה ראש המדברים בכל מקום. כל מקום שהכנסים רבי יהודה פותח קודם כל ומדבר, כיוון שהוא שיבח את המלכות מידה כנגד מידה. יוסף ששתק ולא מיכה בו, שתיקה כהודאה, לכן יגלה לציפורי. שמעון שגינה יהרג, לכן גזרו המלכות שרבי שמעון בר יוחאי יהרג. הגמרא מספרת שהלך הוא ובנו ישבו בבית המדרש, וכל יום הייתה מביאה להם האישה שלהם, אשתו של רבי שמעון, לחם, ריפתה, חתיכת לחם, וכוזה דמיה, וקצת מים, לחם ומים, שיוכלו וישתו. שהגזרה הלכה ונתחזקה,
רבי שמעון פחד, למה נשים דעתן קלה, אם יענו אותה, היא תספר איפה הם. ולכן אמר בוא נלך למקום שגם האישה לא יודעת. הלכו וברחו, ישבו באיזה מערה, בזוהר זה נקרא במדבר לוד. ישבו שם במין מערה אחת, ונעשה להם נס. הגמרא אומרת שנברא להם שם עץ הרובים ומעיין מים. והגמרא אומרת שבכל יום הם היו מורידים את הבגדים שלהם, קוברים את עצמם בחולות ועוסקים בתורה, והיו מתלבשים רק למתי שהיו צריכים להתפלל. בעידנת אלוהי, הגמרא אומרת, לבשו מכסור ומעצלו. מתי שהיו צריכים להתפלל, היו מתלבשים. למה? כי אם היו נשארים כל הזמן עם הבגדים מהזה, הבגדים היו מתבלים. הם הבינו שהם הולכים להישאר הרבה שנים, לכן הם היו רוצים לשמור את הבגדים, אז היו שמים אותם רק בזמן התפילה. ולא בזמן התפילה, היו מורידים את כל הבגדים, קוברים את עצמם עד החולות, עד הצוואר, ועוסקים בתורה. דרך אגב, הגמרא במסכת שבת, בי"א עמוד א' מביאה שמה שחברים שעוסקים בתורה, פטורים מתפילה. אסור להם להפסיק לתפילה, בשבילם זה ביטול תורה. הגמרא שם מביאה שאמר רבי יוחנן, גדול האמוראים שחיבר את כל תלמוד הירושלמי, רבי יוחנן חיבר תלמוד ירושלמי. אומר רבי יוחנן, דווקא מי אלו חברים העוסקים בתורה, דווקא כמו רבי שמעון וחבריו, אבל אנו, ככה אומר רבי יוחנן על עצמו, אנו אין תורתו אומנותנו. אם רבי יוחנן שהיה גדול האמוראים, שלא היה אף אחד שהגיע לדרגתו של רבי יוחנן באמוראים, הלכה כמותו כנגד כל האמוראים, אומר כך, אז ודאי שכל האמוראים לא היו ברמה הזאת של תורתו אומנותו, שיהיה מותר לו להתבטל מן התפילה. רק רבי שמעון וחבריו, מרוב שהעסק התורה שלהם היה בהתמדה אדירה ביותר, התמדה שלא נתפסת, היו פטורים מתפילה. אבל לקריאת שמע היו חייבים להפסיק, כי קריאת שמע דאורייתא היא. ולכן שהגמרא שואלים תוספות, לכאורה קשה. אז איך פה כתוב שרבי שמעון היה מפסיק לתפילה? ואילו בגמרא באותה מסכת בשבת בל"ג עמוד ב' מביאה שרבי שמעון במערה כן היה פוסק לתפילה. היה שומר את הבגדים לתפילה, משמע שהיה מתפלל. באמת, רצים שם תוספות, תפילה היינו קריאת שמע. לא הכוונה תפילה תמידה, מזה היה פטור רבי שמעון. אלא היינו קריאת שמע. עכשיו הגמרא ממשיכה לספר שאחרי 13 שנה מת הקיסר, וכשמת הקיסר גזרה בטלה. ובא אליהו הנביא, ישב עליהם על הפתח. בזוהר הקדוש כתוב שאליהו הנביא מגיע להם פעמיים ביום ועוסק איתם בתורה. אז אותו יום גם כשנפטר הקיסר, רבי אליהו הנביא עמד על פתח המערה ואמר, מי יודיע לבן יוחאי שמת הקיסר, וכשמת הקיסר כל הגזרות בטלות. שמע ככה, רבי שמעון יצא מן המערה. הגמרא מספרת שכל מקום שיצאו ראו אנשים שעוסקים בחיי שעה, עובדים. הם לא הבינו את זה, לא יקלו את זה. אחרי 12 שנה במערה, ישבו שמה, אמרו איך אנשים עוסקים בחיי שעה, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. הגמרא אומרת כל מקום שנתנו בו עיניו נהפך, כן, נשרף המקום. אז יצא בת קול מן השמיים וכעסה עליהם, אמרה להם להחריב את עולמי, יצאתם? חזרו מיד למקום שממנו יצאתם, מיד חזרו למערה. אמרו כמה נהיה במערה? לא יותר מ-12 חודש. למה? משפט רשעים בגיהנום זה 12 חודש, כמו שמי שאמרה שכמדומני והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו וכל בשר לראות את פני השם, פסוק בנביא ישעיה, כמדומני בפרק ס"ו אם אני לא טועה. כן? אז שם משמע שאין משפט של רשעים בגיהנום יותר מ-12 חודש, ולכן ישבו שם רק 12 חודש ויצאו החוצה. אחרי שיצאו החוצה, הגמרא אומרת כל מקום שהיה רבי שמעון נותן בו את עינה, רבי אלעזר נותן בו את עינה והיה נשרף. רבי שמעון היה מתקן, מחיה. למה? לתקן יותר קשה מלקלקל. זה רק רבי שמעון יכל היה לתקן. ולכן כל מקום שהיה נותן רבי אלעזר היה נשרף ורבי שמעון היה מתקן. עד שערב שבת אחד הם הלכו בדרך. ומה הם ראו? ראו איזה בן אדם אחד שהולך עם 2 הדסים רץ. אמרו לו, לאן אתה הולך עם 2 הדסים? לכבוד שבת קודש, אני לוקח 2 הדסים לשבת, אבל למה 2? מספיק אחד כנגד שמור ואחד כנגד זכור. אמר רבי שמעון לרבנו שלו רבי אלעזר, תראה כמה עם ישראל חביבים עליהם, תמיד מחביבים מצוות. לכן די לעולם אני ואתה. אני ואתה מספיק לנו שנעסוק בתורה, נקיים את כל העולם. הנח להם לישראל, מספיק שהם מחביבים מצוות. כמו שהגמרא אומרת בסוכה, כמדומני במאי עמוד שני, שרבי שמעון אמר יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. רבי שמעון בכוח הצער המערה שלו יכל לפתור את כל העולם כולו מהכוח של התורה שישב במערה ולמד שמה, היה לו כוח לפתור את כל העולם כולו מן הדין. לכן אמר לבנו די לעולם אני ואתה. הגמרא מספרת אחרי שיצא רבי שמעון נעשה רעש, כולם ידעו שרבי שמעון יצא, וגם בא רבי פנחס בן יאיר חתנה.
כן, יש מחלוקת האם היה חתן שלו או שהיה חביב. הדעה הרווחת, כמו שמוכח בזוהר, שרבי שמעון התחתן עם ביתו של רבי פנחס בן יאיר, ולכן רבי פנחס בן יאיר היה חמיב. אז רבי פנחס בן יאיר ראה אותו. הגמרא אומרת שלפני שנכנס רבי שמעון למערה, היה רבי פנחס בן יאיר גדול ממנו בתורה. וכל קושייה שהיה מקשה רבי שמעון, היה להקשות יותר קל, לתרץ יותר קשה. היה רבי פנחס בן יאיר מתרץ לו 12 פירוקים. אחרי שיצא מן המערה, נעשה רבי שמעון גדול מכל בני דורו, וכל קושייה שהיה מקשה רבי פנחס בן יאיר על רבי שמעון בר יוחאי, היה רבי שמעון בן יוחאי מתרץ לו 24 פירוקים. אז הוא ראה אותו שכל הבשר שלו היה חתכים, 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 הוא התחיל לבכות, והדמעות שלו נזלו על הגוף של רבי שמעון והיו מצערים אותו. ואמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו, אשריך שראיתני בכך, שאלמלא לא ראיתני בכך, לא מצאת בכך. לכאורה, רבי שמעון שמח בדבר הזה, כי הוא יצא משם גדול מאוד. שאלתי שאלה, וכי אם רבי שמעון לא נכנס למערה, לא היה לומד תורה בהתמדה? היה מתבטל? היה הולך משחק? הרי מדובר פה בקודש קודשים, גם לפני שנכנס למערה היה תנא קדוש. מה החידוש של המערה? אלא לא דומה פעם אחת בצער, יותר טוב מ1000 פעמים שלו בצער. הכוח של התורה זה הכוח שהאדם לומד אותה, עוסק אותה בצער. כמו שכותב הרמב"ם, בהלכות תלמוד תורה בפרק ג', שם הוא מביא, יש לו י"ג הלכות. פרק ג' יש לו י"ג הלכות בהלכות תלמוד תורה. ושם הוא כותב שעיקר הלימוד תורה זה צער, שהאדם, הקדוש ברוך הוא, מודד את הצער. כמה האדם מצטער על התורה. הכוח של ההצלחה בתורה, של הבחור, כמה הוא יצטער, אחד מה-48 מידות שהתורה נקנית בהם, זה איסורים. ולכן רבי שמעון על ידי האיסורים האלו זכה להגיע לדרגות שאף אחד לא זכה. לכן אדם שרוצה לקנות כתרה של תורה, שיברח מכל מה שנותן לו תענוגות. כמו שהגמרא מביאה, תוספות. חושבים תוספות, מביאים את המדרש על הגמרא במסכת כתובות בדף ק"ד, שם הגמרא מספרת על פטירת רבי יהודה הנשיא. כשנפטר רבי יהודה הנשיא, הוא הרים 10 אצבעותיו לשמיים ואמר שהוא נשבע שהוא לא נהנה מהעולם הזה אפילו באצבע הקטנה. אז כותבים תוספות, מביאים על זה שהמדרש מתאים לזה. איזה מדרש? עד שמתפלל האדם שיתכנסו לתוך גופו דברי תורה, יתפלל שלא ייכנסו דברי מעדנות וכל מיני דברי מתיקה לתוך גופו, שאין זה וזה יכולים להתקיים ביחד. כמו שכתוב שלא זכה משה רבנו לכל הגדולה והחוכמה הזאת עד שלא צם 40 יום ו40 לילה. לא זכה שלמה המלך לחוכמה הזאת עד שלא צם 40 יום ו40 לילה, לכן שמם רבתי. לא זכה אליהו הנביא לכל הדברים האלו עד שלא, וילך בכוח אכילה ההיא 40 יום ו40 לילה. לא זכו רבי עקיבא וחבריו לכל החוכמה הזאת עד שלא עשו תעניות וסיגופים ופרשו מכל ענייני תענוג. שם הגמרא ממשיכה ומספרת, נדלג שם על העניין שרבי שמעון תיקן את העיר טבריה, שבסוף מן המערה, אני אספר את זה בקצרה, אני אספר לכם, כן? בעזרת השם, בסוף השיעור תשאל אותי. טוב, שם הגמרא מספרת שרבי שמעון יצא, כתוב יבוא יעקב שלם. אז אמר רב, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. ויחן את פני העיר. אמר רב, מטבע תיקן להם, ושמואל אמר שווקים תיקן להם. ורבי יוחנן אמר מרחצאות תיקן להם. כמדומני שם בסוף העמוד למטה. אז הגמרא מביאה שיעקב אבינו שהגיע, הוא תיקן תקנות חדשות אחרי שהוא ניצל ממה שהוא עשה אצל לבן ובא שלם, הוא תיקן לציבור דברים. לכן אמר גם כן רבי שמעון, כיוון שהזקתי את הדור שיצאתי מהמערה, אני רוצה לתקן להם. תספרו לי איזה יש מקום שאני יכול לעזור לכם. אמרו לו, תדע לך, אולי תעזור לנו בעיר טבריה. יש שם מקום שיש שם ספק טומאה. היה שם מלחמה, מתו אנשים והכהנים לא יכולים לעבור שם. זה מצער את הכהנים, הם צריכים לעשות גוף שלם. אז רבי שמעון שאל האם יש אדם יודע שהמקום הזה יש לו חזקת טהרה. הכוונה שזה לא בית גברות. כי אם זה בית גברות אסור לפנות. אבל אם זה אנשים נהרגו שם אפשר לפנות את הגברים, כי זה לא קידשו את האדמה לבית גברות. אז אמר ההוא סבא, סיפר לו אותו סבא, סתם סבא בדרך הלבשה זה אליהו הנביא. בא לו אותו סבא ואמר, תדע לך שבן זכאי, רבן יוחנן בן זכאי היה כהן, הוא קיצץ פה תורמוסי תרומה. אז אם הוא עמד כאן ועסק בתרומה, משמע שזה לא בית גברות. לכן הגמרא אומרת שמה הוא עשה, עבד יונמיח, הוא לקח זרי תורמוסים לאחת הגרסאות ופיזר אותם. ובכל מקום שהיה מת, מה שפה מסביר, שעלו המתים, ראו פתאום המת צף למעלה, ראו מת, ואז עשה רבי שמעון ציון והמת שקע בחזרה, ואז ידעו איפה יש מת והכהנים יכלו לעבור. הגמרא מספרת על אותו סבא שאמר, תיאר בן יוחאי בן קברות. בן יוחאי תיאר בית קברות. איך הוא נותן פה, ויש פה קברות, הכהנים יעברו, לנפש לא יטמא בימיו. אמר לו רבי שמעון, אלמלא
כן, היית עמנו, ואפילו היית עמנו ולא נמנית עמנו. אז אתה אומר יפה, עכשיו בעיניים שלך ראית שעשיתי נס, היית איתנו ונמנית איתנו, וכך אתה אומר, יגידו שפרוצות מפרקסות זו לזו, ותלמידי חכמים לא כל שכן, העין שלך צרה בי שאני עשיתי נס. הגמרא אומרת, נתן בו עיניו, נח נפשה. יעיב בעיניו ונח נפשה. נפטר, הקפיד עליו רבי שמעון. אותו מעשה, כמדומני, תלמוד, מסכת שביעית, תלמוד ירושלמי, בדפוס וילנה, בפרק ט' הלכה א'. שמה, בסוף הדף למטה, מופיע גם כן שבת צדוקי, פה כתוב האוסבה. בת צדוקי, קבר, היה לו איזה מת אחד, קבר שמה, ובא להוכיח לכולם שרבי שמעון שיקר על כולם. אמר רבי שמעון, אתה קברת את המת, זה לא היה פה. אתה שמת אותו פה כדי להוכיח ששיקרתי. אבל לא נכון. הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון, טוב, אם ככה אתה אומר, עליונים למטה, תחתונים למעלה. מיד הבן אדם הזה נגבר חי, ואותו מת קם לתחייה. אתה שואל, מה אני עושה פה? זה היה הכוח של רבי שמעון. אז אנחנו שאלנו, לכאורה יש סתירה, פה כתוב שזה סבא, ושם כתוב שזה צדוקי בשינוי מעשה. אין קושייה, גם זה היה וגם זה היה. פה זה היה עם אותו סבא שפקפק על רבי שמעון, ושם זה היה עם אותו צדוקי במסכת שביעית, פרק ט' משנה, פרק ט' הלכה א'. טוב, וזה מה שרצינו היום להגיע לעניין יהודה בן גרים. ועל זה נגיד חידוש עצום, רבותיי, מתוק מדבש. הגמרא מספרת אחרי שרבי שמעון יצא חזי אלי יהודה בן גרים, הוא ראה את יהודה בן גרים ואמר, עדיין יש לזה בעולם, נתן בו עיניו ועשה עוגל של עצמות. ובזה הגמרא מספרת את המעשה על רבי שמעון. מי היה אותו יהודה בן גרים? אז שוב פעם, שם הגמרא אומרת שהלך יהודה בן גרים וסיפר דבריהם. אז בואו נראה תוספות. תוספות בלמד ג' למטה כמדומני, שם אומרים תוספות שרבנו תם לא היה גורס יהודה בן גרים בלי תואר, אלא רבי יהודה בן גרים. ומוכיח את זה רבנו תם מהגמרא בחגיגה. הגמרא במועד קטן, מחילה, הגמרא במועד קטן בדף ט', שם הגמרא מביאה שהיה רבי יהודה בן גרים, היה תלמיד חכם. תסתכלו מסכת מועד קטן, מביאה שם על רבי יונתן בן עסמאי, וגם רבי יהודה בן גרים, היו שתיים תנאים. הגמרא אומרת, תנו פרשת נדרים ברבי שמעון בן יוחאי, למדו ממנו פרשת נדרים. ושהיו נפטרים ממנו, נפטר מיני באורתא, אז הוא אמר לבן שלו, רבי אלעזר, אנשים האלו אנשים של צורה, לך תבקש מהם ברכה. דף ט' עמוד א', מסכת מועד קטן למטה. אז מכאן מוכיח רבנו תם שיהודה בן גרים היה תנא, היה תלמיד חכם. אז קודם כל צריך לומר עליו רבי, לומר עליו רבי ולא יהודה בן גרים. דבר שני, בלמד ד' בסוף המעשה שמה, הגמרא מה אומרת? נתן בו עיניו ועשה עוגל של עצמות. בדרך כלל, עשה עוגל של עצמות זה שייך על אדם שהוא לא צדיק. אדם צדיק לא כתוב עשה עוגל של עצמות. ולכן אומר לא להגיד עשה עוגל של עצמות אלא נח נפשה. אפשר לדייק את זה גם מאותו מעשה שם. כי פעמיים אותו בלמד ד' רבי שמעון הקפיד על שתי אנשים. על האוסבה, מה כתוב באוסבה? כתוב נתן בעיני ונח נפשה. לא כתוב עשה עוגל של עצמות, נח נפשה. לשון של כבוד, נפטר הבן אדם. גל של עצמות, כאילו הבן אדם מרוב הקפדה של רבי שמעון, הגוף שלו היה כאילו נרכב לפני הרבה שנים ונשאר רק עצמות. זה לשון ביזיון. אז למה ביהודה בן גרים כתוב גל של עצמות? לכן צריך לשנות את הגרסה ולכתוב גם נח נפשה. הרג אותו. ועוד, אמרתי להוכיח מהתלמוד שנח נפשה זה בדרך כלל משתמשים בלשון צדיקים. יש את זה קודם כל, זה יצאה ראשונה בקודש, הגמרא במסכת ברכות, בדף נ"ח עמוד ב'. שם הגמרא מספרת על יש את עם רב ששת, נתחיל מעמוד א', כמדומני, בנ"ח עמוד א', שם עם רב ששת, הגמרא מספרת שהיה איזה צדוקי אחד שצחק עליו, רב ששת היה עיוור. אז הוא המלך עבר, ויש מצווה להקביל פני המלך, אז אמר לו, כל כדי חרס באים לנהר כדי לשאוב מים, כדים שלמים, אבל כדים שבורים למה באים? הוא רמז לו, אתה עיוור, מה אתה בא לפה להסתכל על המלך? הרי אתה רואה אותו המלך. הוא אמר לו, אני יודע שהמלך בא גם לי לראות אותו, וככה הוא אמר לו. בסוף הגמרא מספרת מה עלה באותו גורל של צדוקי. הגמרא אומרת, נתן בו עיניו רב ששת ועשה גל של עצמות. גל של עצמות, כי היה רשע. זה בנ"ח עמוד א'. בנ"ח עמוד ב', בגמרא שם בברכות, תפתחו, תעיינו שם הגמרא מביאה מעשה. כמדומני שהיו אלו רב פפא ורב אונה ברד רב יהושע. כן, לך תבדוק אותי. רב פפא ורב אונה ברד רב יהושע.
כן, פגעו ברב חנינה ברד רביקה. והגמרא שם דנה על ברכות שמברכים אדם שרואה אחד מגדולי ישראל, אדם שרואה את חברו פעם ב30 יום. אז הגמרא אומרת שהם ראו אותו, את רב חנינה ברביקה, ואמרו נברך עליך 2 ברכות. לא ראינו אותך 30 יום, לכן נברך עליך שהחיינו, כי אנחנו שמחים לראות אותך, וגם נברך עליך שחלק מחוכמתו ליריעה ואתה תלמיד חכם. אומר להם, אם כך גם אני אברך עליכם 2 ברכות, 3 ברכות. 2 הראשונים, מה שאתם בירכתם, ברך שהחיינו שחלק מחוכמתו ליריעה, וגם בירך עליהם ברוך חכם ארזים. חכם ארזים זה ברכה שמברכים שרואים 60 ריבו, 600,000 איש מישראל. אז הוא חידש חידוש, הוא רצה לומר להם שאתם חשובים עליי ואתם כאילו, אתם יש לכם רמה של 600,000 איש. אז אמרו לו, מה אתה נהיית לנו חכם גדול? אתה מחדש לנו הלכות כאלו חדשות שהן לא נכונות, בברכות. יאיבי בעיניי ובשחי, נתנו בו עיניו ונפטר, נהרג. כאן אנחנו רואים שבצדיק לא שייך לומר לשון, עשה עוגה של עצמות, הקפיד עליו ונפטר. וכן עוד מצינו גם כן עם רבי יוחנן. רבי יוחנן עם ריש לקיש, שם הגמרא מביאה מסר בבא מציעא בדף פ"ד עמוד א' שרבי יוחנן וריש לקיש עסקו בעניין הסייף, סכין, מתי מקבל טומאה. אז ריש לקיש ניצח את רבי יוחנן. אז הוא אמר לו, רבי יוחנן, אתה היית פעם שודד, אני חזרתי אותך בתשובה, אז אתה מבין בסכינים. אז הוא נפגע מזה ריש לקיש. אמר לו ריש לקיש, ואתה מה ענת לי? אתם רבי קראו לי, ואחר רבי קראו לי, לפני זה הייתי אדם גדול, גם עכשיו מכבדים אותי. אמר לו, מה, הועלתי לך? אני קירבתי אותך תחת כפות השכינה. חל שדעת את רבי יוחנן, רבי יוחנן נפגע ממנו. הגמרא אומרת שהוא ריש לקיש חלה מזה. עד שהגמרא בסוף אומרת שנח נפשה, שימו לב מה היה. הגמרא מביאה שם שאשתו של ריש לקיש הייתה אחותו של רבי יוחנן, כמו שמופיע באותו מעשה בגמרא, ממש כמה שורות למעלה, שנתן לו רבי יוחנן לריש לקיש את אחותו, נתן לו לאישה. אז התחננה עליו, תעשה בשבילי, תעשה בשביל בני. אמר לה, עזבה יתומך אני אחי, אני חיית את הילדים שלך, תעשה בשביל אלמנותי. אמר לה, ואלמנותיך עליי תפתחו. נח נפשה דרבי שמעון בן לקיש. מה אנחנו רואים? שרבי שמעון בן לקיש גם לא כתוב עשה עוגל של עצמות, כי הצדיק לא צריך לומר הצדיק על עצמות, כתוב נח נפשה. וכן מצינו עוד עם רבי יוחנן גם כן בגמרא במסכת בבא קמא ק"ז עמוד א' עם רב כהנא. שם הגמרא מביאה מעשה, לא יאריך בכל המעשה, מעשה מאוד מאוד מדהים עם רב כהנא, שרבי יוחנן הסתכל על רב כהנא, הוא חשב שהוא מחייך עליו, היה לו חתך בשפה. אז הגמרא גם מביאה שחל שדעתה דרבי יוחנן, היה בצער, הקפידו על אפילו שהוא לא עשה שום דבר רב כהנא, נח נפשה דרב כהנא, נפטר. אחרי זה הודיעו לרבי יוחנן שהוא הרג אותו בטעות, השפה שלו הייתה חתוכה. הגמרא אומרת שהוא הלך איתו למערה איפה שקברו את רב כהנא, ושם במערה הוא אמר, היה נחש, לא נתן לרבי יוחנן להיכנס. אפילו שהוא הרג אותו בקפדה שלו, הנחש לא רצה שרבי יוחנן להיכנס, אמר על רב כהנא. אמר לו, אחנה, נחש, פתח פיך וייכנס הרב, אני הרב לתלמיד שלי. לא פתח לו. אמר לו, ייכנס חבר אצל חבר, הוא חבר שלי, לא תלמיד שלי, תן לי להיכנס. לא נתן לו. אמר, ייכנס תלמיד אצל הרב, אני תלמיד, תן לי להיכנס לרב רב כהנא, פתח לו. בא רחמי והוקמי, הקים אותו בחזרה לתחייה. אנחנו רואים גם פה שלא שייך לומר נשא עוגל של עצמות, אלא נח נפשה. ולכן מכוח הדברים האלו, מביא רבנו תם שלא שייך לומר עשה עוגל של עצמות על יהודה בן גרים, על רשעים צריך שייך לומר עשה עוגל של עצמות. כמו שהגמרא מביאה במסכת בבא בתרא יש את זה בעיני עמוד א', שם הגמרא מביאה גם על רבי יוחנן שאמר שעתידין מלאכי השרת לחצוב מלאכים מעמקות האוקיינוס ועתיד בורא עולם להעמידם בשערי ירושלים. אז האחד לא האמין, אחד מהתלמידים ששמע את השיעור של רבי יוחנן לא האמין לדברים האלו. אחד פעם שהפליג בים, כשהוא פתח את האוקיינוס והוא ראה למטה מלאכי השרת חוצבים באוקיינוס אבנים. אז הוא בא לרבי יוחנן, אמר לרבי, דרוש, לך נאה לדרוש, כאשר אמרת כך ראיתי. אמר לו, רקע, טיפש, אם לא ראית לא האמנת בי? אתה מלגלג על דברי חכמים, אתה נתן בו עיניו ועשה עוגל של עצמות, כי זה היה רקע. וכן אותו מעשה, אפשר לראות אותו במסכת סנהדרין בדף ק' עמוד א'. כן? וגם מה שהזכרתי, גל של עצמות, מופיע 6 פעמים בתלמוד, הפעמים שהזכרנו, בברכות, במסכת בבא בתרא, במסכת סנהדרין, בירושלמי דפוס וילנה, פרק ט' הלכה א'. ולכן לא שייך לומר גל של עצמות, רק באדם שהוא צדיק. אם נוריד את הפעם הזאת בל"ד, אז יהיה 5 פעמים בתלמוד גל של עצמות. בכל אופן רבנו תם כותב על רבי יהודה בן גרים שהוא היה תלמיד חכם, ולכן לא שייך להגיד בו
גל של עצמות. עד כאן דברי תוספות. ואנוכי הקטן שואל שאלה אחרת. הרי באותו יום שיצא רבי שמעון מן המערה, היה שמח או לא היה שמח? היה שמח מאוד, ולכאורה מצינו גם שרבי פנחס בן יאיר אמר לו אלי שראיתיך בכך, אמר לו אשריך שראיתני בכך, שאם לא ראיתני לא היית רואה את גדולתי בתורה. בזכות הצער הזה של המערה נעשיתי גדול בתורה. ולכן זה היה יום היציאה של רבי שמעון מן המערה, זה היה יום שמח בשביל רבי שמעון. אם לא אותו צער המערה, רבי שמעון לא היה זוכה להגיע לדרגות שהוא הגיע עליהם. ולכן, מה, רבי יהודה בן גרים, מה, הוא לא התכוון להזיק אותך? הרי זה רש"י מפורש, תהיינו שם בגמרא, בלמד ג' רש"י, מה כתוב? תדייקו בגמרא, צריך לדייק במילים של הגמרא. הגמרא אומרת שהלך יהודה בן גרים וסיפר דבריהם. לא כתוב שהוא, ודברים שאמר נשמעו למלכות. רש"י מסביר שמה, מה זה הלך יהודה בן גרים וסיפר דבריהם? כן? כתוב, רש"י אומר שסיפר או לאביו אמו או לתלמידיו, כן? אני לא זוכר בדיוק מילה במילת הלשון של הרש"י, תהיינו שם, הוא כותב או לאביו אמו או לתלמידיו, כן? ולא להשמיען למלכות, ונשמעו רק על ידו למלכות, אבל הוא לא התכוון להשמיע את זה למלכות, אז לרבי יהודה בן גרים לא הייתה שום כוונה רעה בדברים האלו. ועוד, תמחה לתלמיד שלך, כל המעביר על מידותיו. מה ראה רבי שמעון ככה בכוח לגרום לו להיפטר מן העולם? לא היה לו שום כוונה להזיק, זה תלמיד שלך. ועוד שבמסכת מועד קטן בדף ט' מצינו שרבי שמעון אומר לבן שלו רבי אלעזר, רבי יהודה בן גרים הוא בן אדם, אדם קדוש, אדם צדיק, תבקש ממנו ברכה שיברך אותך. אז אם ככה, למה להקפיד עליו? אלא נראה להסביר את הדברים בצורה נפלאה מאוד, כמה התורה שלנו מתוקה. שימו לב, כתוב, רבנו הארי אומר דבר פלא פלאות. יש ספר שנקרא שער הפסוקים, שם הוא אומר בפרשת בראשית דרוש ד' פרשת שמות בדיבור המתחיל ויהי בימים, תהיינו שמה מביא את הטעם שמשה רבנו הרג את המצרי. שימו לב, הוא אומר שם דבר כזה, הטעם שהקדוש ברוך הוא סיבב שמשה רבנו יהרוג את המצרי, זה בגלל שמשה רבנו היה ניצוץ, גלגול של אבל, והמצרי היה לו ניצוץ של קין. וידוע שקין הרג כמה לבן והרג אותו, והפסוק פשוט מעיד בבראשית, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. אין תקנה לאדם שרצח, אלא שיעשו לו בחזרה מה שהוא עשה, זה התקנה שלו. כך אומר הפסוק, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. מי ששופך דם אדם, באדם שאותו הוא שפך, אותו הוא רצח, הוא עצמו דמו יישפך, ישפוך את הדם שלו בחזרה. מידה כנגד מידה לא בטלה מן העולם. כן, כמו שכתוב במשנה במסכת אבות בפרק ב' משנה ו'. אף הוא ראה. מה זה אף הוא ראה? שמעון. מה זה אף הוא ראה? הלל. הלל ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים, שם כתוב אמר לה על דעטפת. הוא ראה שזה היה אותו אדם, הגולגולת שצפה על פני המים, זה אדם רשע, היה שודד, כמו שרש"י מביא במסכת סוכה בדף מ"ג עמוד א', וגם סתכלו רבי עובדיה מפרטנו, ראה פה על הפירוש של המשנה במסכת אבות. אז הוא ראה זה, הכיר אותו שהיה רוצח. אז הוא אמר לו, אתה יודע למה חתכו אותך? הוא אמר לגולגולת שצפה על פני המים, כי אתה על דעטפת הטפוך, כי אתה הרגת אנשים, מה שאתה עשית להם עשו לך, וסוף מטיפיך ואלו שהרגו אותך עכשיו הם צוחקים, בסוף גם אותם יהרגו. כן, וכנחנו למדים שהאדם אם רצח, התקנה שלו זה גם כן שיהרגו אותו שהוא הרג, יהרוג אותו כשהוא מחזיר אותם, הוא מסובב אותם, אלת האלות וסיבת הסיבות, עד שנעשה לאיש כמעשיו. ולכן הקדוש ברוך הוא גלגל פה את הדברים שמשה רבנו היה נשמת אבל, והמצרי היה נשמת קין, ובא משה רבנו והרג אותו. עכשיו מה כתוב? שאיך הרג אותו? הרג אותו בשם, לא הרג אותו בכלי מלחמה, הרג אותו בשם תכ"ה, שם קדוש. השם הזה הרג אותו את המצרי, וכמו שכשם דתן ואבירן אמרו, על ההורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי, מה זה על ההורגני אתה אומר? מלמד מכאן שהרגו בשם. כן, עכשיו משה רבנו, שימו לב, היה אם כך גלגולו של קין,
ומה כתוב שהוא בא להרוג גלגולו של הבל, סליחה, ושהוא בא להרוג את המצרי, שהוא היה גלגולו של ניצוץ של קין, מה אמר? ויפן חוב החוב וירא כי אין איש. מה זה ויפן חוב החוב וירא כי אין איש? ידוע קין, אין לו אחרית בעולם, כי הרי אנחנו משת, נוח משת, זכו תחילת דברי הימים. תחילת דברי הימים, שם מונים את כל השושלת של כל הדורות, ושם כתוב, כן? מה אתה אומר? לא. טוב, אז שם בדברי הימים, בפרק א', הוא מונה את כל הסריה של האנשים עד 26 דורות עד מתן תורה. אז כתוב, אדם, שת, אנוש, קנן, מהללל, ירד, חנוך, משולח, למח, נוח, שם, חם ויפת. אז אם נדקדק, כמדומני, אמרתי את זה לפי הסדר טוב, תסתכלו שמה, אדם, שת, אנוש. אדם היה לו שני בנים, קין והבל. אנחנו לא מקין והבל, כי קין והבל כל הזרע שלהם נהרגו במבול. אדם, אנחנו רק מזרע שת. אדם, שת, אנוש, קנן, מהללל, ירד, חנוך שהיה בן ירד, היה צדיק, מתושלח למח, ונוח, נוח בן למח, שם, חם ויפת. אנחנו בני שם. אז זה התחילה של דברי הימים. אז אם ככה, קין, אין לו זרע בעולם, וזה הסוד של הפסוק, ויפן חוב החוב וירא כי אין איש. אין לו אף אחרית בעולם, אין לו אף שורש בעולם, ואף אחד גם לא עתיד לצאת ממנו לעולם, כי אין לקין אחרית בעולם. ולכן זה הסוד, ויפן חוב החוב וירא כי אין איש. עד כאן בדברי רבנו ההרי. נלך יותר עמוק, יש ספר הדורות. סדר הדורות לגאון הקדוש רבי יחיאל אלפרין זצ"ל. הוא חי בערך לפני 380-350 שנה. כל מאורי עולם הפליגו מאוד בגאונותו וקדושתו, בראשם הגאון החידה. בספרו שם הגדולים, מערכת ספרים בעוד חטא כותב, בחלק תלאים ואמוראים הוא כותב שמה, שהראנו את כוחו בתלמודו ועוצם בקיאותו, כל רז לא הנסלה. מביא את הרעיון מראות נפלאות ופלאי פלאות בקיאותו. ככה מעיד עליו החידה שהוא עצמו הקודש קודשים. אז שמה, תסתכלו בסדר הדורות של רבי יחיאל אלפרין, חלק תנאים ואמוראים, אות י' ערך יהודה בן גרים. הוא כותב בשם ספר נובלות חוכמה, שנובלות חוכמה חיבר אותו המקובל הישר מקנדיה, חי לפני בערך 420 שנה, והוא אומר ככה, שרשב"י הקדוש היה נשמת משה רבנו, ויהודה בן גרים היה גלגול המצרי, כן? ולכן יהודה בן גרים, כן? למה הוא נקרא בן גרים? למה מדגישים שהיה בן גרים? הרי גם רבי עקיבא היה בן גרים, גם רבי מאיר בעל הנס היה בן גרים, כמו שאומרת הגמרא במסכת גיטין ו' עמוד א', שהיה מבניו של נירון קיסר. למה אנחנו לא אומרים מאיר בן גרים, רבי עקיבא בן גרים, שמע ואבטליון היו גרים, למה לא אומרים בני גרים? למה מדגישים יהודה בן גרים? תלמוד נקרא יהודה בן גרים, מה החידוש בזה? אלא לומר לך כמו גר שהתגייר כקטן שנולד, אין לו שום קשר לזרע, לא לפניו, אין לו שום קשר כלל וכלל, אין לו אחרית בעולם. ולכן נקרא יהודה בן גרים כי הוא גלגולו של המצרי. המצרי הזה מי היה? קין. הרי לפי הסדר. הבל, משה, רבי שמעון בר יוחאי. קין, המצרי ויהודה בן גרים. לכן קין נכחד מן העולם במבול. המצרי מה כתוב עליו? ויפן חוב החוב וירא כי אין איש. ויהודה בן גרים, מה זה בן גרים? שגם אין לו שורש ואין לו אחרית, אלא הוא אותה נשמה בלבד, אותה הוא צריך לתקן. עכשיו שימו לב לדברים. מה קרה כשהרג משה רבנו את המצרי? מה נעשה? הלשינו עליו, ומזה היה צריך משה רבנו לברוח. באיזה גיל זה היה? בגיל 40 של משה רבנו. החיים של משה רבנו היו מחולקים לשלושה חלקים. 40 שנה חול, 40 שנה קודש, ו40 שנה מנהיג את ישראל, ביחד זה 120 שנה. 40 שנה ראשונות היה במצרים, במקום הטומאה. כמו שאומרת הגמרא במסכת קדושים בדף מ"ט עמוד א', 10 הקבין תזים ירדו לעולם 9 שנות למצרים, אחת כל העולם כולו. ברח 40 שנה למדבר, עסק שם בתורה, נתקדש ונתעלה, עד שבגיל 80 בסנה נתגע אליו השם ואמר לו, לך תגאל את ישראל. 40 שנה גאל את ישראל והיה איתם, 40 שנה נקוד בדור, ובגיל 120 שנה, אותו יום שנולד זין באדר, אותו יום נפטר, וזה סוד הפסוק, בין 120 שנה אנוכי, הכוונה אנוכי היום, אותו יום שנולד, אותו יום שנפטר. שכחו ממלא שנותיהם של צדיקים. כן, אז יוצא מכאן שמשה רבנו, בכוח ההלשנה של דתן ואבירן,
הלך למדבר, ורק בזכות זה עלה ונתקדש. תארו לעצמכם, משה רבנו היה נשאר במצרים אותם 40 שנה, וכי היה יכול להתעלות שם בקדושה ותורה? לא. בפירוש כותב רבנו הרי שאם לא אותם 40 שנה שהלך משה רבנו למדבר, לא היה בכוחו זכות וכוח לגאול את ישראל. על זה פעם ישבתי, הרי איך כתוב החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים שרק 50 עלו והשאר נפטרו במצרים, כל מי שלא האמין לא עלה. איך דתן ואבירן אלו היו רשעים ארורים, עוד במצרים עשו בעיות למשה רבנו, ומצינו עוד שעלו לארץ ישראל, עלו למדבר ועשו עד שלא נפתחה האדמה בכוח ובלע אותם, עשו למשה רבנו הרבה בעיות. העיני האנשים האלו תנקר לא נעלה, כי תסתרר לנו גם מסתרר, היו רשעים דתן ואבירן. אז איך הם יצאו ממצרים? איך היה להם זכות לצאת ממצרים? אז אני ישבתי את הדברים בסייעתא דשמיא, אולי בזכות הדבר הזה שהם הלשינו על משה רבנו. משה רבנו היה צריך לברוח למדבר, ברח ממצרים במקום הטומאה, ואותם 40 שנה עסק בתורה בהדבקות והתבודדות להשם, עלה ונתקדש. אם לא הדבר הזה משה רבנו היה נשאר במצרים ולא היה זוכה להיות משה רבנו. ולכן בזכות הדבר הזה היה למשה רבנו הכרת הטוב לדתן ואבירן. משה רבנו ידע להסתכל על הנקודה הטובה שבדבר שהלשינו עליו, ולכן משה רבנו עשה להם הכרת הטוב, אמר אולי הם יחזרו בתשובה, העלה אותם ממצרים למדבר, ובסוף הם נשארו ברישתם ונהרגו באדמה עם קורח. בפלא פלאות, אם אדם יחשוב על זה יראה איזה מתוק הדבר. ולכן בדיוק מה שנעשה עם משה רבנו והמצרי נעשה גם עם יהודה בן גרים ועם רבי שמעון בר יוחאי. כי יהודה בן גרים כביכול הלך ואמר, אבל הייתה לו כוונה רעה חס ושלום, כי היה צדיק, דברים שאמר, אבל החיכוך סיבב כיוון שעל המצרי, מהמעשה של המצרי בעצם נסתובב שהלשינו על רבי שמעון, גם מהמעשה של יהודה בן גרים הגיע שהדברים הגיעו למלכות. ובגלל הדבר הזה, כמו שמשה רבנו קיבל גלות 40 שנה, ורק בזכות הגלות הזאת הוא זכה להיות משהו משה רבנו, אותו דבר רבי שמעון, בזכות הדבר הזה שהלשינו עליו, מה שעשה יהודה בן גרים, בזכות זה זכה להיות רבי שמעון מה שהוא. אם לא הדבר הזה, רבי שמעון לא היה הולך למערה ולא יצא רבי שמעון, 13 שנה לא היה רבי שמעון מגיע לדרגות האלו שהוא הגיע אליהם די המערה. ולכן זכות גדולה היא ליהודה בן גרים בדבר הזה. ולכן יהודה בן גרים מכאן מובן מה הדמיון בינו לבין המצרי. וגם הוא לא היה עניין גלגול של המצרי, כי הוא לא שכח לתקן את המצרי, זה היה עניין יסוד של לתקן את קין. ולכן פה תיקן רבי שמעון את יהודה בן גרים, וזה הסוד רבותיי שאמר לו בסוף התלמוד. כן, מה אמר לו שמה? הוא לא אמר עדיין זה בעולם, אמר זה קיים בעולם, נתן בו עיניו ונפטר כמו שגורס רבנו תם. כך הוא אומר, עדיין יש לזה בעולם. מה הכוונה עדיין יש לזה בעולם? בסבא הוא לא אמר עדיין יש לזה. מה העניין שהוא בא אומר ליהודה בן גרים עדיין יש לזה בעולם? כי אני כבר תיקנתי אותו לגמרי. אם לי הוא גרם ללכת למערה בזכות הכוח הזה שהייתי במערה והתדלתי בתורה, זה התיקון הכי טוב שיש לו בעצם על יסוד המצרי ועל קין. ולכן פה רבי שמעון תיקן אותו, נתן בו עיניו ונח נפשה. למה? כי אין לו מה לעשות בעולם. לא שהקפיד עליו רבי שמעון, כי זה היה משמח לרבי שמעון, אלא רבי שמעון תיקן אותו. ומכאן אנחנו רואים איזה עמקות יש בתלמוד, שאין דבר בתלמוד שלא נרמז, ורק אדם צריך לעסוק ולהעמיק כמה שיותר, ומשמיים יגלו לו ויזכה להיות כמעיין נחל הנובע. יהי רצון שנזכה בעזרת השם זכות תורתו של רבי שמעון, תורתו מגן ענו אם מאיר אתן ענו, שבזכות רבי שמעון נזכה לביאת משיח, שהכוח של הזוהר הקדוש רבותיי מומלץ מאוד שאדם כל לילה לפני שלח ראשון נקרא 3-4 דפי זוהר יגרוס כמה שיותר, זה מצחצח את הנשמה. רק להשאיר את זה בבית זה מאיר את הבית. רבי שמעון בר יוחאי יש כוח עצום, תנא עצום מאוד.